לכם, זה סרטון חדש של אלירם. אתם רואים מי איתי? אין לכם. הערוץ שלי זה זה. זה הערוץ שלי. בואו נראה אם אתם מכירים את הערוץ השני. בואו נראה. אתם מכירים את הערוץ הזה? מה רשום כאן? מה רשום ממש כאן בצד? הרשואל. רוצים לראות מי הוא? השני נמצא ממש כאן בפנים. מה קורה? לא להסתכל. היום אנחנו משחקים ב-GTA 100 קודים ב-GTA בשעה 1. טעות. אני היום הולך לטוס מהמושג והולך לכם להסברה איך מטסים ממנו. אני אראה לכם צליחה חופשית. ואני אלמד אתכם קודים היום. אולי נשחק באיזה מוד היום? אין לי מודים. מה, לא קנו את כיסא הגיימינג שלי? אז בואו נתקדם פשוט. אוקיי? למה לא? יאללה, בואו איתי. Let's go! תקשיב. הנה אני נכנס. עדיף שנצלם מהפלייסטיישן, זה הכי טוב ככה. איך קוראים לך? רצינו לבוא מהפלייסטיישן. איך קוראים לך? בוא נעביר קצת קדימה. הילוך מהיר. אני קוראים לך אבל בגלל שנצא בכיסא. הנה אני צונח. איזה כיף. אלירם, נו די. בוא נצלם מהפלייסטיישן, זה הכי טוב. אוקיי, זה חלק שני. סליחה חוזרת. ותעלה. אבל עדיף לגואלים כבר לרדת, אני מצנח. תראו איך זה נראה מבפנים. ככה זה גם נראה שאבא שלי טס. לא לאבא שלי יש כזה מצנח. מה חשבתם שלא? בי, סיבובים. די, אלירם. לא, כשאנחנו משחקים. כן, שנייה. אוי, שט. מה הולך כאן? אלוהים, במשחק. וואו. טוב, אני אחכה עד שלחת ונמשיך. טוב. זה מכה. וואו. מי אתם? לכו מכאן, אני רוצה להריב אתכם מכות.